פרק י"ב, שער ד', נפש החיים. עוד בפעם הקודמת הסביר רב חיים מוולוז'ין את המהות של חידושי תורה. לפני זה למדנו מה זה לימוד תורה. עכשיו התחדש כאן חידוש גדול. חידוש גדול מאוד. מה זה תורה? למדנו. נו, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה. כל יכול. כאן התחדש חידוש יותר גדול, שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם את הכוח לחדש חידושי תורה. והחידושי תורה שבאדם מחדש זה גוף התורה, שהיא לא פחותה בערכה מאשר התורה שהקדוש ברוך הוא מלמד, כביכול. שתסביר לכם, לסבר אל האוזן, סבר, חידושי תורה. משל, בן אדם הוא לומד איזה דבר, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, לומד משהו. אחר כך הוא לבד מתחיל לחשוב, הוא ממציא פטנטים. הוא ממציא פטנטים שהרבי שלו לא למד, אפילו לא יודע אותם. איך הוא ממציא אותם? כל הפטנטים, כל הטכנולוגיה, מי ממציא את זה? אנשים. מאיפה הם ימצאו את זה? מה שהם למדו מהרבי שלהם, אחר כך הם הוסיפו וחשבו, וזה ימציא תרופה כזאת, זה מכשיר כזה, זה פטנט כזה, זה כל יום ממציאים בעולם אלפי פטנטים, דברים חדשים. חלקם מיושם, חלקם לא מיושם, זה כבר שאלה טכנית של השתלבות כלכלית וכדומה, לא חשוב. דברים כרגע על הפרינציפ. אז הבן אדם למד ברבי שלו חוכמה, אבל הוא עושה בינה. בינה זה להבין דבר מתוך דבר. זאת ההתחדשות, החדשנות בעולם של הטבע שנראה. עכשיו באותה מידה, אבל ברמה ובאיכות הרבה יותר גבוהה, אז הקדוש ברוך הוא נתן כוח לבן אדם ליצור דברים חדשים. וכמו שבן אדם שלא מבין כלום, אז אתה תביא לו, הנה חוברת, יש כאן חוברת, מה זה? זה פטנט חדש. מה זה פטנט חדש? זה טיל, זה מטוס, זה מכונה, זה מכונית, זה כדור, זה תרופה, הנה חוברת. הוא לא מבין כלום. מה, זה לא טיל ולא מכונה, זה כמה ניירות. זה לא כדור ולא שטויות, זה ניירות עם ציורים. בסדר, לך זה לא אומר כלום. למי שמבין, זה שווה כמה מיליון. זה שווה כמה מיליון, ולפעמים גם קצת יותר מכמה. אנשים מכרו פטנטים, כל מיני רעים, כלום, בייחוד בתחום של ההייטק, בעשרות ומאות מיליונים. שלבדם אחר זה הכלום. כמה ניירות, כמה נוסחאות, מי שהבין, אמרו, איי, מזה אני אעשה מהפכה. מזה אני ארוויח מיליארד. למה? הוא הבין את האותיות הקטנות. ככה קוראים לזה, האותיות הקטנות. אז בשבילו זה היה שווה יותר מפנינים, יותר מיעלומים. ומי שלא מבין, הוא אוהב את זה כל מיני ציורים ואותיות, ואוהב, שזה אני אתן לך כסף, תביא אבטיך, אני אשלם לך כסף. כאילו תפך אדמה, מה אתה מביא לי כמה נירות עם קשקושים, שזה אני אשלם לך? הוא לא מבין. ככה בדיוק כאן. ככה בדיוק כאן. ועשים דבריי בפיך. הקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם את הכוח לייצר תורה. להמציא תורות חדשות. וזה בדרגה עוד יותר גבוהה מהתורה שהוא נתן. בדיוק כמו שכאן. הפרופסור לימד בן אדם כימיה, ביולוגיה, אני יודע מה. הוא למד. ואחר כך התלמיד, הוא יכול להמציא המצאות וחידושי ופטנטים מה שהרבי שלו בכלל לא ידע, פרופסור לא חשב על זה ולא לימד את זה ולא יודע את זה. אבל מאיפה הוא קיבל את הכוח הזה להמציא את זה? מהפרופסור שלו, מהרבי שלו. זה הפירוש. זה הפירוש שאתם מכירים את המדרש, שמשה רבינו ברא, כשהוא חוירה לו דור דור ודור שם, רב יתרם את רבי עקיבא אומר, חידושי תורה, ומשה לא הבין מה הוא מדבר. כן, ככה, דוח הזה.
עד שבסוף תלמיד שאל אותו, מאיפה אתה יודע את כל זה? הוא אמר לו, זה משה מסיני. נחה דעתו. כולם שואלים, אז איך זה סתירה? סתירה. אם הוא קיבל את זה משה מסיני, אז איך משה לא הבין? התשובה כתובה כאן, מה שאמרתי לכם. הוא קיבל ממשה את הפורמט, את הבסיס, אבל אחר כך הוא המציא עוד דברים גדולים. זה משה, מאיפה? מה? כמו שנחזור לכאן. שמישהו המציא תיאוריות בתחום המדעי, השעה יש לי נמציא משהו, הרבי שלא ידע את זה, מה פתאום? אף אחד בעולם לא. אבל מאיפה הוא המציא את זה? הוא קיבל את זה. זה גם כאן, רק זה פי כמה וכמה. פי כמה וכמה. זה מה שהוא הביא כאן את כל הדברים של הזוהר הקדוש. כתוב הדודאים נתנו ריח, אני כבר אתרגם לכם את הזוהר הקדוש פרשת ויחי כאן לעברית. כתוב הדודאים נתנו ריח, אלו הם שמצא ראובן, ועל פתחנו כל מגדים הם בני יששכר, גרמו שיהיו הפתחי בתי כנסות בתי מדרשות כל מגדים, חדשים גם ישנים, כך אומר הפסוק. כמה דברי תורה חדשים וישנים שמתגלים על ידינו. דודי, צפנתי לך, מכאן למדנו שכל מי שעוסק בתורה כראוי ויודע לשמח הדברים ולחדש הדברים כראוי, אילו הדברים עולים על כיסא של המלך וכנסת ישראל פותחת להם שערים וגונזת אותם. ובשעה שהקדוש ברוך הוא נכנס לגן עדן לשלושיהם הצדיקים, מוציאה אותם מכנסת ישראל לפניו, שני בורא יתברך, והקדוש ברוך הוא מסתכל בהם, בחידושים החדשים האלה, ושמח. ועד הקדוש ברוך הוא מתעתר בהתרות העליונות, ושמח. ומאותה שעה דבריו כתובים בספר, כן הדברים שאותו בן אדם חידש, הקדוש ברוך הוא מכניס אותם בספר. אשרי חלקו של העוסק בתורה כראוי, אשרי הוא בעולם הזה, ואשרי הוא בעולם הבא. ובתנא דבי אליהו, פרק י"ח, יש פסוק בנביא יחזקאל, ועל הנחל יעלה על שפתו, מזה ומזה כל עץ מאכל. הוא פירש שם, בתנא דבי אליהו. כל זה הכתוב על דברי תורה, ואומר שם, מהו לחדשיו יבקר? למחדשי תורה. שמחדשים את התורה בכל יום תמיד. לבן שהוא בכור, שמחדש דברי תורה שהכל שמחים בו. שמחה מתחדש לו לאביו בכל יום. ובכל מקום שמתחדשים תורה בישיבת בית הכנסת ובישיבת בית המדרש, שמחה מתחדש לקדוש ברוך הוא בכל יום תמיד, עיין שם בריחות בית ענד ואליהו. כמו להבדיל, כשיש לי באדם שמחה בחדוש כאן, באדם שלו אפילו דברים פשוטים, חולצה חדשה, חליפה חדשה, מכונית חדשה, חדש, פרי חדש, לכן עושים שחיינו, שמחת בכלל שמחה. פי אלפים, כשבאדם מוצא לו איזה חידוש, עד כמה זה שמח. והרב חיים ולוז'ינר שכאן בשער ב' מעריך מאוד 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 לבאר מה זה תפילה, מה זה החשיבות של תפילה, מה זה העומק של תפילה, מה הדרגות של התפילה. אין להסיק ידו מפורסם שאמר רב חיים ולוז'ינר שהיה נותן את כל התפילות שלו וכל החיים בשביל חידוש אחד בתורה. כל התפילות שלו הוא מוכן למכור בשביל חידוש אחד. לא שהוא לא קידש, קידש לסור, עוד אחד. משל לבד דבר דומה. דולר זה כסף. לא יודע, אתה יודע אם זה דברים? לחם, קונה. וכמה זה? 90 דולר? הוא חבילה גדולה, הרבה ניירות, 90 ניירות כאלה.
אבל כל אחד מוכן לתת כל ה-90 ניירות בשביל 100 אחד. וזה נייר אחד. זה 90 ניירות, חצי קילו נייר. זה 100 דולר, מה אתה מדבר? ואתה מוכן לתת 100 כאלה של 100 בשביל יעלום? מה זה יעלום? חתיכת אבן קטן. אתה לא מבין בזה. אצלך זה אבן קטנה. אני קניתי לך אותה ב-10,000, תוך 5 דקות אני מכור אותה לאחר ב-20,000. זה, לכן נראה, רב חיים שכאן נערך בשער ב' לבר, מה זה תפילה על לאסי? אז הוא אומר, עכשיו בוא אני אסביר לך, תבין, אם אני אתן זה מול חידושי תורה, אני אתן את כל התפילות של כל החיים בשביל חידוש אחד. תבינו מה זה. כשאדם יושב ועמל ומחדש דברים, זה הנפש שלו מתעשרת. הקדוש ברוך הוא שמח, העולמות כולם, הגיע משהו חדש. כולכם מבינים, זה תיקחו את הבאדם הכי טיפש ברחוב. תשאלו אותו עם העולם. אדיסון היה אחד גוי, אדיסון, המציא אולי 1,000 דברים. היה פורה מאוד. וניקח רק דבר אחד קטן, הנורה, נורת החשמל, שכבר יותר מ-100 שנה. האם מישהו חושב שהעולם עם הנורה ובלי הנורה זה אותו דבר? תנסו להחזיר את העולם אחורה בלי הנורה, אנחנו נסגור את העולם. תנסו לתאר לצלכם היום מציאות של העולם בלי הנורה הקטנה הזאת. במאמר מוסגר תדעו לכם שאדיסון כתב, ידוע, הוא אמר שזה לא מעשי בכלל לשימוש בחשמל. זה, הוא המציא דבר יפה מאוד, אבל זה יהיה במוזיאונים. כי לבתים של אנשים אסור להביא חשמל כי זה סכנת נפשות, ימותו בזה. הוא המציא המצאה, אבל היא כמו הרבה המצאות יפות בהיסטוריה, תישאר תיאורטית. הוא בעצמו אמר את זה. שזה לא יהיה, לא מעשי, נו, בסדר. ושימו לב דבר אחד קטנטן, שינה את כל העולם. חידוש אחד. אני נחשב את האנלוגיה. חידוש אחד. אז היו 1,000 פרופסורים, 10,000 פרופסורים, לימדו 1,000,000 סטודנטים, מה יצא מזה כלום? לא שיצא כלום חז ושלום, למדו ונהיו אנשים חיים וטוב, הם לא עשו מהפכה. ובן אדם אחד, המציא משהו אחד קטן וכל העולם אחרת. הבנתם? מישהו יכול לתאר לעצמו היום ציוויליזציה בלי חשמל, בלי תאורה, עזבו את החשמל, אני לא יודע כרגע על האנרגיה החשמלית. נקרא על התאורה, מה שקוראים נורת ליבון. מישהו יכול לתאר לעצמו עולם אחד? וזה בעולם אחד, המציא דבר אחד קטן. ותבינו עד כמה דבר אחד קטן יכול לעשות מהפכה בכל הכדור הארץ הקטן. עכשיו תבינו את המשל. רק זה רואים בעיניים, שבאדם ממציא חידושי תורה, הוא עושה מהפכה בעולם. זה עולם אחר. זה עולם אחר. וזה מה שהסברתי לכם פעם, שמה שכתוב שצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים, אצל הקדוש ברוך הוא גוזר, צדיק מבטל, איך זה? אז זה ביאר בנועם אלימלך, שהצדיק בורא עולם חדש, בעולם שלו הוא בעל הבית. על ידי החידושי תורה ביאר בנועם אלימלך, הצדיק בורא עולמות חדשים. זה מה שראינו בשיעור הקודם, באריכות כאן, בדברי הזוהר באריכות. הצדיק בורא עולמות חדשים. זה כתוב כאן בזוהר באריכות, זה שבוע שבר, אנחנו צריכים. ובאותם עולמות הצדיק הוא בעל הבית, אז הוא יכול לשנות מה שהוא רוצה. הגזירות של הקדוש הוא בעולם שלו. אבל מאחר והצדיק יצר את העולמות האלה על ידי לימוד התורה, אז בעולמות האלה לא הייתה את הגזירה ההיא. זה עולם חדש.
הגזירה היא שהקדוש ברוך הוא גזר בראש השנה ומתי שיהיה, היא לא הייתה בעולם החדש, היא הייתה בעולם הישן. אז בעולם החדש הצדיק יכול לבטל את זה. למה? כי זה שלו. כי הוא עשה את זה. זה פירוש, הוא קיבל את הכוח להיות צלם אלוקים. הדעות הכתיב את צדיק מושל ביראת אלוקים. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מושל בכל העולם, ומי מושל בי? הדעות הכתיב את צדיק מושל, אך צדיק מושל בי, שאני גוזר גזירה, כך כתוב בגמרא. והצדיק מבטלה. ואיך? התשובה היא בעולם של אלוקים ברע נשארה אותה גזירה. בעולם החדש עכשיו שהצדיק ברע, כאן הוא קובע מה יהיה. והוא יכול כאן להחליט כאן על זה. אבל איך זה? רק על ידי כוח של חידושי תורה. אם הוא חוזך את התורה כל הזמן, אין לו. כי התורה זה עושה אורות גדולים. כל לימוד של תורה, כל מילה של תורה, זה אורות גדולים, אנרגיות גדולות, כוחות עצורים. אבל אין לו זכות לשנות. אין לו זכות. משל, למה הדבר דומה? הסטודנט הזה שהוא למד דברים של הפרופסור, הוא יכול לך למכור את זה? זה גניבה. מה שהוא לימד, זה המצאות שלו, אתה לא יכול למכור את זה. זה גניבה, יש לו זכויות יוצרים. אבל אם אתה למדת אצל אותו פרופסור ואתה המצאת פטנט, אתה יכול למכור אותו. הפרופסור לא יכול להגיד, אתה תלמיד שלי, כל מה שהמצאת את הפטנט זה אשמח מה שלמדת שיהיה, מה אתה הולך למכור? כלומר, אני למדתי לך את החוכמה, אבל הבינה היא שלי. בינה זה בן. בן זה לא ליד, אז אני לזכות לבחור את הפטנטים שלי. זה שלימדת אותי, תודה רבה, כל הכבוד לך. אבל לזה אני המצאתי. אותו דבר כאן, זה מה שכתוב בזוהר הקודש. שחידושי תורה זה בחינה חדשה לגמרי. בחינה חדשה היא עולמות חדשים, מציאות חדשה. שהיא מציאות אחרת לגמרי. פרק י"ג, אבל על ידי עסק התורה הקדושה נשלם כוונתו יתברר בבריאה, שירק בשביל התורה שיעסקו בישראל, כי מה אמרם זיכרונם לברכה בראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית, ובשביל ישראל שנקראו ראשית. וזה כתוב ברש"י הראשון בספר בראשית. ובשביל משה שהוא הסרסור בקבלת התורה. משה היה המתווך שורית התורה. לכן היא נקראת זכרו תורת משה עבדי, תורת משה. וכביכול הוא יתברך שמח במעשיו בעולמו ובריאותיו, שמעלים חן לפניו יתברך. כשעה ראשונה בעת הבריאה, כמו שכיווה הוא יתברך בעצמו, כביכול. זאת אומרת, אז השמחה שלמה לפני הקדוש ברוך הוא, כי למעשה בשביל זה הוא ברא את זה. משל, מה הדבר דובר? נחזור. כתוב בגמרא, בכל אדם מקנה חוץ מבנו ותלמידו. אם נחזור לאותו משל, אותו פרופסור שהתלמידים שלו המציאו פטנטים, מהפכנים, מכרו אותם, עשו מזה הון תועפות. הוא לא מקנה בהם, הוא מתגאה בהם. גאה. אמר לפרופסור השני, נו, אתה רואה, התלמידים שלי מה יצאו? זה המציא כאן, זה זכה בנובל כאן, זה... מה אתה רואה? התלמידים שלי, מה התלמידים שלך? כלום. מדקלמים את מה שאתה אומר. ישמח השם במעשה. כשהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, ואנשים מחדשים חידושים, מרצים, סימן שהביזנס טוב, שהעסק טוב, זה ישמח השם במעשה. זאת השמחה הגדולה ביותר לפני הקדוש ברוך הוא. זאת השמחה הגדולה ביותר לבני הקדוש ברוך הוא, שבני אדם לומדים, עוד יותר שהם מחדשים. וזה הפירוש נעשה אדם. כתוב בספרים הקדושים, אתם זוכרים הרי מה כתוב ברש"י? מה היה החטא של חווה, של אדם? זוכרים? מה אמר להם הנחש? והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. שאלוקים יודע מתי שתאכלו מעץ הדעת, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע, אומר רש"י, מן העץ הזה אכל ועשה את העולם, אבל אתם תאכלו מעץ הדעת ותאכלו לעשות עולמות.
ובידוע שכל אומן שונא לבן אמנותו, לכן עשה לכם לכל מעץ הדעת, זוכרים? וחווה קנתה את הרעיון הזה, וקיבלה את החשק הזה, ליצור עולמות, להיות כאלוהים. לכן יכלה, תראו משהו. כתוב בספרים הקדושים, יש כלל של אין שקר בלי גרעין של אמת. כל שקר יש לו גרעין של אמת בפנים. אז מה, יכול להיות שהכל שקר? הרי לכאורה אמר, זה פתאום לאדם יאכל מעץ ליצור עולמות, נו באמת. התשובה זה נכון, לאדם יכול ליצור עולמות, הנה. באמת הוא יכול. באמת הוא קיבל את הכוח צלם אלוקים. כמו אלוקים יצר עולמות, גם הוא יכול ליצור עולמות. זה האמת, זה הגרעין אמת, רק איך הוא יכול ליצור את זה על ידי עסק התורה ולא על ידי אכילה בסדת. יכול ליצור, זה שאין בזה אמת, אין שקר בין גרעין של אמת. כאן זה נמצא, כמו שכתוב במדרש רבה בראשית, משל למלך שבנה פלטרין, ארמון גדול יפה, ראה אותו ערב לו הבניין, אמר פלטין פלטין, הלוואי תהיה מעליכן תמיד כמו שעכשיו. כשבאים בניין חדש, ארמון חדש, ממש המלך מתלהב על הארמון. אמר הלוואי שתמיד תמצא חן בעיניי כמו עכשיו. מה המשל? כך אמר הקדוש ברוך הוא לעולמו, עולמי עולמי, הלוואי תהיה מעליכן לפניי בכל עת, כשם שאלת אחרי לפני בשעה זו, וכן נאמר במשלה, בשבח התורה, הילד אהבים ויעלת חן, ובספר הזוהר פרשת צף. פתח רבי אלעזר ואמר, על הפסוק, בישעיהו נון א', ואשים דבריי בפיך. למדנו, כל אדם העוסק בתורה, מספתותיו דובבות תורה, לא עוד שהוא מקיים את העולם והקדוש הוא שמח עמו, כאילו ביום ההוא נוטע שמיים וארץ. וזהו שכתוב לנטוע שמיים ולסוד ארץ. אומר ישעיהו, ואשים דבריי פפיך, לנטוע שמיים ולסוד ארץ. כן, הדיבורים האלה יוצרים מציאויות רוחניות חדשות. ובפרשת תרומה, ופנוני עמוד ב', את לעשות להשם אפרו תורתך. ותהילים קופיוטט, יש פסוק מפורסם, את לעשות להשם אפרו תורתך. פתח רבי חייה ואמר, בכל זמן שהתורה מתקיימת בעולם, ובני אדם עוסקים בה כביכול, הקדוש ברוך הוא שמח במעשה ידיו ושמח בעולם את כולם, ושמיים וארץ עומדים בקיומם, ולא עוד אלא שהקדוש ברוך הוא מקיל כל הפפן מעליה שלו ואומר להם, ראו העם הקדוש שיש לי בארץ, שהתורה מתעטרת בשבילם, והם כשרואים שמחת אדונם בעמו מיד פותחים כל הפמליה שמל, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. ובזוהר פרשת שמיני, אשריכם ישראל שהקדוש ברוך הוא נתן להם התורה הקדושה, שהיא שמחת הכל, שמחת הקדוש ברוך הוא מקום טיול שלו שכתוב, ויש שעשועים יום יום. כן, משל למה הדבר דומה? יש אנשים שלהם ביזנסים בעולם, גדולים. גדולים, הרבה, כל מיני מקומות. הוא מגיע לשם לפעמים, פעם בחצי שנה, לפעמים פעם בשנה. הוא לא הולך כל מקום. לא, עשרות ומאות מפעלים בעולם. זה השירים הגדולים. אבל עכשיו יום אחד הוא מגיע למפעל. והוא רואה, הנה המכונות עובדות, הפועלים עובדים, הכל, בסדר, עושות. קוראים לזה השקעה שהצדיקה את עצמה. רואה, עסק חי מה שקוראים.
בינמי, נמלים חרוצות, זה רץ לכאן, זה פועל כאן, וואה, הוא שמח. אבל אם חד ושלום הוא בא, עושה איזה ביקור בביזנס שלו, רואה, תעזוב אותך, זה מדבר בטלפון, זה שותה תה, זה עושה סתם דיבורים, הוא אומר, שמה אני צריך את העסקה הזאת? אבל, הוא אומר למי שצריך להגיד, תשמע, תוציא את זה למכרס. זה עוד מעט העסק הזה פושט את הרגל, אתה רואה כבר. בואו נמכור את זה לפני שעוד יודעים שזה עסק לא טוב. אין כאן מוסר עבודה. אין מוסר עבודה. ככה לא עובדים. זה ככה, זה ככה. הוא מצטער. הוא לא שמח בהשקעה שלו. למה היא לא עובדת טוב. זה בדיוק אותו כאן. זה מה שאומר כאן מוסר החודש. זה אתם עוסקים בה, כביכול הקדוש הוא שמח במעשה ידיו ושמח בעולמות כולם ושמר את זה מקיומם והקדוש הוא מטיל, תראו, איזה כובד, ארגב כאן. הקדוש הוא ברא את עם ישראל בשביל משהו אחד בעולם, לעצוק בתורה. לשדו הם נבראו, רק מאחר ויש כללה של אדם הראשון, אז אין גם ברירה, צריכים גם קצת לעבוד, וקצת לחרוש, וקצת להתרחץ, וקצת לחפש נעליים. זהו. והכל זה עם הכללה של אדם הראשון. בלי כללה של אדם הראשון, לא היינו צריכים לא נעליים, ולא חולצות, ולא כלום. כמו שכל אחרות לא צריכות לא נעליים, ולא חולצות, ולא כלום. זה אומר את המשנה מסורת וקישון. לא ראיתי אריה סבל, ולא שואל חן בני. הראתי מה עשה, הייתי קלתי ונסיתי. אז זה כללה. אבל הכללה איננה סותרת ואיננה מוחקת ליהוד האמיתי בשמה נברא. כל נברא בעולם, מסביר הרמב״ם בריחות, בהקדמה לסדר זרעים, נבנה למשהו. הכביש נברא לייצר חוטים ולתפוס זבובים. הנמלה נבראה בשביל לחפור בתים מתחת האדמה וכן הלאה. כל אחד. זה המרקם המלא של האקולוגיה של הבריאה. כל אחד לתפקיד מסוים. ובשמה עם ישראל נברא. עם זו יצרתי, תילתי, ספר. כל אחד נברא למשהו. תכנסו לביזנס גדול, תכנסו לאיזה תחנת כוח חשמלית. איזה גדול. אז אחד נברא בשביל לספק תה. יש עובד מטבח. יש אחד נברא לעשות ספונג'ה. זה יתקבל עבודה. יש אחד מהנדס, יש אחד טכנאי, יש אחד מנהל חשבונות. כל אחד יש לו תפקיד. כל אחד יש לו תפקיד. אז אם אתם תסתובבו, תראו. זה שהוא ספונג'ה, כל המרץ, עובד, קשה, מזיע, אוכס, מכונות, ספונג'ות. יש אחד, התפקיד שלו, להביא את הפיחם, את המזות, לתחנה, וואת, מזיע. יש אחד, נהל חשבונות, כבר היית שלו, כל היום ביד, כותב, מחשב, מקליט, הוא התפקיד שלו, כל אחד יש. איזה גדול יש לו, 10,000, 15,000 עובדים, כן, קונצרן גדולים. וכל אחד יש לו תפקיד. אפילו שיש מחלקת הנהלת חשבונות, לכל אחד תפקיד שלו. אפילו יש מחלקת טכנאים, כל אחד יש לו טכנאי שלו. על מה אתה מומחה? ואז תיכנסו לחדר גדול, יפה, נכנסים חדר אחד, כתוב בחוץ, אין כניסה. רק אם תהיו במזכירה. טוב, אתה מזכירה, אני רוצה שם, כתוב מנכ״ל, אני צריך לעשות מנכ״ל, אי אפשר, אין לו דלת בכלל. רק משם, נס חדר, אז עוד חדר, חדר מזכיר גדול, מזכיר קטן, מזכירה, טוב, אתה מגיע אליו, מה אתה רואה אותו? שף. בחג אתה מתפלא. בוא נגיד, אתה, יש לך סמכות, ואתה מסתכל את המשכורות, אתה רואה את המסכן הזה. הבן אדם שעושה ספונג'ה כל היום, מבחילה בקבותכם, מריח את הריחות לא הכי טובים בעולם, קובל מזכורת כך וכך.
השני עובד בפחם, בנפט, קשה, מביא את המזות הזה לתחנת חשמל, באמת עבודה קשה, אני אומר לכם, מאוד מאוד קשה. מרוויח כך וכך, קצת יותר מהספונג'ה. אחר כך תראו, השלישי, מסכם, טפס על עמודי חשמל, 30 מטר גובה, 20 מטר גובה, מטר גבוה, בגשם, בהרוח, בקור, וואי, איזה חיים מסכנים יש לו. וזה לא פשוט, זה סכנות גם, יש כאלה נופלים מלמעלה, לא פעם ולא פעמיים נפלו מלמעלה. וחשמל, חשמל זה לא משחק פשוט. אתם מסתכלים בטבלת המשכורות, חברת חשמל יש משכורות טובות, אל תדאגו. קצת יותר מזה שצריך לעשות המזות. ובסוף אתה רואה, זה הבן אדם השמן, יושב בחדר כאן, מנכ״ל, מקבל הכי הרבה כסף. תגידו, לזה צודק. פרזית. אוכל לחם חסד. אפילו תה הוא לא מכין לעצמו. מזכירה, תה. הגיע אורח, תזמין לי קוקה קולה. אתה רוצה את משהו? אתה רוצה לעובה? מזכירה, תזמין לי מחר, תיסע לאטלנטה. איזה מלון? 8 כוכבים. תשאל אותו, אדוני, אתה עבדת משהו? מה אומרת, אתה קורא לי 50 אלף בחודש? שכחתי אם זה דולר או שקל. אתה לא עושה כלום, כבר אני יושב שעה איתך כלום. אתה לא עושה כלום, טלפון לזה, טלפון לשם, מזמין טיסות דחות, אתה עצמת. אומר לי, אדוני, אני המנכ״ל. כל אלה שאתה רואה איזה פועלים. ויש מישהו מעליך? בטח, בעל הבית, הוא בכלל אתה לא רואה אותו. הוא אפילו לא כמוני, אני צריך לבוא לכאן כל יום, אין לי ברירה. הוא בכלל לא יודע איפה. הוא עושה את הקופה, אתה רואה אותי 50 אלף, הוא 50 מיליון. הוא לא יודע אפילו למה האפסים שלו גודלים בבנק כל הזמן. זאת התשובה. את זה מבינים כולם. אבל יבואו, יגידו, מה זה בחור ישיבה? משתמט, פרזית, בטלן, נשב כל היום, אנחנו עובדים קשה, אנחנו מסתכלים בקרב, אנחנו במלחמה, אנחנו בגבולות, אנחנו מסכנים את החיים, הוא לא מסכן את החיים. למה אתה לא שואל את השאלות האלה כאן? תשאל גם את הרמטכ"ל.